שלום לכם, קריאה שלישית. בצוות שלנו היום חבר הכנסת נחמן שי, המחנה הציוני. שלום וברכה. חבר הכנסת דוד אמסלם, הליכוד, יושב ראש ועדת הפנים ואיכות הסביבה והגנת הסביבה. שמעון ריקלין, ערוץ 20, יואב קרקובסקי, עמיתי מכל ישראל. קריאה שלישית, אבל קודם כל קריאה ראשונה. אם הייתי רוצה להחשיך את המסך של השידור הציבורי, הייתי נותן לתאגיד החדש לעלות לשידור כשהוא לא מוכן. התאגיד היה נכשל. הגיע הזמן שיכנסו עוד ערוצי טלוויזיה וחדשות שיוכלו להתחרות עם הערוצים הקיימים. כל העולם מחכה להפיל אתכם. יש אנשים שלא רוצים שזה יקרה. אל תעזרו להם. בעוד אנחנו מדברים, יש כבר תאריך חדש לפתיחת התאגיד הציבורי, 30 באפריל 2017, שזה אומר משהו כמו עוד 8 חודשים. נחמן שי, אתה הרבה שנים לפני שהיית נבחר ציבור, התעסקת בענייני תקשורת, היית עיתונאי. איך נראה לך כל העניין הזה? נראית לי פרסה עלובה, מאכזבת, שמשבשת אפילו רעיון נכון כשלעצמו, שזה שידור ציבורי במדינת ישראל. לקחו רשות שידור שעם כל הקשיים והבעיות שהיו בה, וכולנו מכירים אותם, לפחות הרדיו תפקד, וגם בטלוויזיה היו איים של שפיות וכולי, הורסים אותה, ועל ההריסות רוצים להקים בניין חדש. אבל גם התהליך הזה הלך בצורה משובשת, עצרו באמצע, חלק מהרשות כבר הפסיקה לתפקד, חלק מהתאגיד כבר קם, לא יכול להיות, זה נוח, לא בשבע טעויות, בתשע טעויות. התאריך החדש מבשר בכל זאת שיש זמן להיערך ולעשות משהו. כן, אני מודה לראש הממשלה שהוא אימץ בדיוק את הצעת החוק שלי עם יורשלי, היא הוקשה כבר, היא מדברת על תוספת של חצי שנה, על התקופה הנדרשת, ואפשרות להתחיל לשדר קודם אם התאגיד יהיה מוכן. אם לא יהיה מוכן, שלא ישדר. זאת הפשרה היחידה שאפשר לדבר עליה. שוב, ראש הממשלה, סליחה, התבזה פה. מה הוא קפץ עם תחילת 18, כשאפשר לעשות את זה על פי כל הדעות? וסליחה שאני אומר לך, אתה היית מנכ״ל חברת החדשות, היית סמנכ״ל כשהקימו את חברת החדשות, אתה יודע כמוני שאפשר להקים את זה בלוח זמנים קצר ולהצליח מאוד. אני לא אדבר עכשיו על עצמי, אדבר על ראש הממשלה. אני אדבר עליך. דוד אמסלם, יש אומרים, לשונות רעות מהלכות, שראש הממשלה רוצה להשתלט על התקשורת כולה. התאגיד הציבורי כמשל. אני חושב שהם מפריזים, אני גם, דרך אגב, אני שומע פה הרבה סיפורים, גם לפעמים מדברים עליי, אני אפילו לא מצליח להבין שזה אני. מספרים לי סיפור שאני מעורב בו לכאורה, ואני בכלל לא מכיר על מה מדובר. ראש הממשלה... ראש הממשלה לא מעורב, הוא גם שר תקשורת, הוא לא מעורב. לדעתי ראש הממשלה לא בלוק בכלל, הוא לא יכול להישלט, אי אפשר. אז אם ראש הממשלה, כמו כל אחד פה, מרים טלפון לאיזה מישהו, ואומר לו, תשמע, יש לי שם איזה מישהו חשוב לי שתשבץ אותו פה ושם, זה כולנו עושים את זה בכל נושא. אבל לכן אני אומר... שנייה, דקה, דקה, דקה. דקה, או ממליץ על מישהו, זה בסדר. ראש הממשלה ממליץ על מישהו, זה... אמרתי, זה לא האישו. גם אם זה קרה, זה לא נושא. זה לא האישו, זה האיש. דקה. זה לא האישו, זה האיש. אני חושב, לכן אני חושב שלוקחים את זה למקומות לא נכונים. כרגע הייתה החלטה להקים את תאגיד השידור החדש. לי מפריע שם שני דברים. אחד, שמבחינת החוק בעצם התאגיד היה אמור לשדר מירושלים, ובאופן זמני לכאורה העבירו אותו למודיעין. כן. זה דרך אגב, כמעט כל תאגידי השידור הם היו אמורים אותה בחוק לשדר מירושלים. כולל הרחיבו את גבולות ירושלים כל פעם, זה אחד. והדבר השני שמפריע לי מאוד זה סוגיית העובדים. לא יכול להיות. אבל אתה בעצמך אומר שיכול להיות שיש פה בכלל פנייה אישית, יש כמה עובדים שצריך לסדר. אז... לא, אני רוצה לומר כזה. צריך לדאוג לכל העובדים. צריך לדאוג לכל העובדים, אבל אתה יודע. אני לא אוהב את הצביעות. בסופו של דבר אנחנו בני אדם, אני לא חושב שראש הממשלה מתעסק עם עובד כזה או עובד אחר, זה לא הסיפור פה בכלל. אני חושב, עלו אליי לרגל עשרות עובדים, אני לא מכיר אותם. באו וסיפרו לי. דואגים לפרנסה ולמקום. לא, בן אדם בגיל 49, אתה זורק אותו בלי פנסיה, בלי סידור, בלי שום דבר. אני אומר, אין בעיה. אתה רוצה לבוא ולהפריש אותו? אנחנו הפרשנו מאות עובדים במקומות העבודה שאני עבדתי בהם בירושלים. אין שום בעיה. אתה בא, משפה את העובד, מוציא אותו בכבוד ולא מבזה אותו. מה אתה אומר? קודם כל, ראש הממשלה לא מתערב בשום מינוי אישי, יש שם את קובלנץ, יש שם את גיל עומר, הוא לא מתערב בשום מינוי אישי, אתה יכול לעשות טעה, אני מבין שזה לא מתאים לדיאלוג שלך, למה שאתה טוען. עכשיו תראה, נחמן שי וחבריך, ואולי גם קרקובסקי,
אי אפשר להיות נגד הקמת התאגיד, ואז להגיד למה התאגיד לא קם בצורה מוצלחת. ולעצם העניין קיטל, אי אפשר, נחמן, על ההתות הזה, להתנגד לתאגיד, ואחרי זה להגיד, אוי אוי אוי, למה לא הקימו אותו. חבר'ה, אל תעשו מהקה שלך צחוק, אבל זה לא העניין. דיסקין, אני אשאל אותך שאלה אחת. קוראים לי ריקלין, אגב. ריקלין, דיסקין. כן. אתה יודע, מרוב... אבל אני רק אמרתי משפט וקראת הקוטע אותי. אני רק אשאל אותך שאלה אחת. נגיד שצריך לדחות את פתיחת התאגיד. למה זה נעשה בלי לתאם את זה עם ראשי התאגיד? זה הכל. חברים, קודם כל, כמו שכתב יפה שטרסלר בארץ, כולם נוח להתעסק בבנימין נתניהו ולא מדברים על ניסן קורן, שהוא בא והביא את ההצעה. מתעסקים גם בו. זה אחד. שניים, אני רוצה להרגיע את קרקובסקי ואת כל החברים. התאגיד יקום, יש פשרה, יהיה בסדר. ואני אומר לצופים שלנו, אל תתבלבלו, מנסים פה לטמטם אתכם. כי הסיפור הוא לא התאגיד. מה הגרה של כל התקשורת פתאום אכפת מהתאגיד? הרי התאגיד יקום והכל יהיה בסדר. הסיפור הוא הפיצול של ערוץ 2. הוא השינוי שהולך להיות בתקשורת הישראלית. ראש הממשלה אומר את זה בגלוי. ועכשיו עושים מחנה. ברור, ברור. ובוא נדבר על זה, בוא נשים את זה על השולחן. האם אנחנו רוצים לפתוח את התקשורת הישראלית לשמיים פתוחים? האם אנחנו רוצים להרבות ערוצים? ואותם אלו, משפט אחרון, אותם אלו שאומרים שנתניהו הוא דיקטטור והוא סותם פיות, הם אלו שמתנגדים לפתוח את השמיים לריבוי ערוצים. די עם הצביעות הזאת. מספיק עם זה. מספיק. אנחנו צריכים לפתוח את השמיים ונחמן שי, תפתחו אותם. והסיפור של אליטה קטנה, מאותו צבע, מאותו רחוב בתל אביב, שלא תפה בכל התקשורת, אני אתן לך, אני לא בטוח שאני מסכים עם כל מה שאתה אומר, לרוב הדברים שאתה אומר אני די מתנגד, אבל זה לא מתוך התפיסה האידיאולוגית, אלא אני חושב שזה מתוך, אתה משקף פה איזו עמדה מאוד מאוד מאוד, איך נגדיר את זה, מגדרית, שבטית, שאני חושב שכבר מזמן פסה מהעולם. תהיתי במשהו שאמרתי? ודאי. אני לא רואה, לא ברשות השידור שבה אני עובד 19 שנה. לא דיברת ברשות השידור, אתם לא הסיפור. רגע, שנייה, תקשיב. אני שתקתי לו את כל דבריך. הרשות היא המשל. אתה יודע מה הוא צודק, דרך אגב. הרשות היא המשל למה שיקרה. לא, חד חלק, אבל אני לא רואה ברשות השידור דעה אחת של עובדים שבאים מאותו רחוב בתל אביב. נדגיש את העובדה שרשות השידור משדרת מ5 מוקדים ברחבי הארץ. תל אביב, ירושלים, חיפה, באר שבע. וגם בתאגיד אני לא רואה צבע אחד של אנשים שמגיע לשם. מסכים איתך, זה לא הסיפור. זה העניין, זה קודם כל. לגבי העניין, התאגיד או הרשות לא ייכנס לזה, אני עובד רשות השידור, חתום בתאגיד, אני רוצה ששני הגופים האלה ידברו אחד עם השני וידברו להקים שידור ציבורי. ראש הממשלה בנימין נתניהו דוחף את ידיו עמוק לתוך התקשורת מתוך מחשבה שאולי בדרך הזאת, כמו שהיה עם שרי תקשורת אחרים, איך? קודם כל בעניין שהוא זה שמקבל את ההחלטות בלי לדבר עם הדרג המקצועי, בתור שר התקשורת היה צריך לזמן אליו את ראשי התאגיד ולשמוע את עמדתם המקצועי. רגע, רגע, אוקיי. אבל לא סופר אותה. אבל ראש הממשלה קובע מי יהיה איפה ומה. זה אני לא יודע, אני רק שומע, אני אמרתי שדוחף את ידיו זה היה ברשות השידור. מה זה לתוך התקשורת? מה שאתה אומר, אתה משמיץ? אני לא מתייחס. ראש הממשלה רוצה לנהל את התקשורת כך שכל כלי התקשורת כולם יהיו חדשים. נחמן, הרי ריקלין צודק. לא להתייחס לעניין. הרי ריקלין צודק. לא, אני אגיד איפה הוא צודק. ראש הממשלה מתכוון עכשיו, הוא גם אמר את זה, לעשות סדר בערוץ 2, זה מה שהוא רוצה. ראש הממשלה אובססיבי ביחס לתקשורת, אובססיבי. לדמוקרטיה, אני חושב. שלום, אתה יודע שההיכרות שלי איתו היא ארוכת ימים. ובתקופה ששירתנו ביחד בוושינגטון, וגם אתה היית שם, הוא דיבר הרבה על פתיחת התקשורת ועל שינויים בה, ועשינו את זה, עשינו, פתחנו, גיוונו, הוספנו, אבל היא לא הפכה להיות אוהדת, מה לעשות? כי היא מטבעה, היא לא... אתה מתנגד לפתיחת התקשורת, תגיד לא, אני שמתי חוק. אז תגיד, אני בעד. אני שמתי חוק לפתוח את I-24 לציבור הישראלי. אז מה הבעיה, למה אתם מתנגדים לרפורמה שנתניהו רוצה לעשות? למה? כי זו לא רפורמה, זו רפורמה. אנחנו לקריאה השנייה, קריאה השנייה. מדינת ישראל אומרת כל אחד צריך לבטא את אישיותו כפי שהוא רוצה ולהכיל את האחר ואת השונה, וזה מבחן הדמוקרטיה, והשחורים האלה לא מבינים שיש אחרים. כשמגיע ליהודים שרוצים ללמוד תורה ולחנך ילדים על פי התורה, רוצים לבטל את העצמאות החינוך החרדי.
דוד אמסלם, אתה שקט עם הביטול של חוק לימודי הליבה? כן. אני באופן אישי חושב שדברים... למה שאדם לא ילמד לצד הגמרא גם מתמטיקה ואנגלית? א', הוא יכול ללמוד גם ספרות סינית, הכל בסדר, רק לא צריך להכריח אותו. אני חושב שבזכות בסיסית של הורה, הבסיסית ביותר זה לחנך את ילדיו לפי תפיסת עולמו. ולא צריך להגיד לו איך ללמד את מה ולמה. זה שאני חושב שהחרדים, הם בשיטת הלימוד שלהם גוזרים על ילדיהם חיי עוני ומרדות, אז מדינה צריכה לדאוג לזה. לא, שזה לא יקרה, לתת להם צ'אנס. אני אומר, מדינה, אני חושב שזו זכות בסיסית של הורה. להפך, תבין טוב על מה מדובר פה. ההורה בסופו של דבר מחנך את ילדיו לפי תפיסת עולמו, לפי האידיאולוגיה שלו, לפי האמונה הדתית שלו, והוא יודע שזה בסך הכל מבחינה כלכלית דווקא פוגע בהם, והוא בכל זאת עושה את זה, סימן, שזה בעצם מה שהוא מאמין. תבין טוב, יהודי חרדי מאמין שלימוד התורה זה הערך העליון ביותר, לא להרוויח כמה לירות. לכן אני חושב שצריך לאפשר לכל הורה ללמד את ילדיו. תמיד האמנתי, אני לא חושב שאפשר לקפות על מישהו משהו. נחמן. אני מסכים עם דוד, לא צריך לכפות, אבל צריך ליצור את התמריצים הכי גבוהים כדי שבאמת גם, זה רק מדובר עכשיו על 40,000 מתוך 400, אנחנו קצת ניפחנו את זה, זה נכון, אבל גם 40,000 הם 40,000 איש שאם לא ניתן להם את הכלים, לא ניתן להם את החכה, הם לא יוכלו לדוג דגים בבוא הזמן, הם לא יוכלו להשתלב בחברה הכללית, בלי לאבד את הזיהוי שלהם, בלי לאבד את האמונה ואת הדברים שאני מאוד מעריך ומאוד מכבד. אבל אנחנו מוכרחים אותם בחברה הכללית במדינת ישראל, ואם הם לא ילמדו את המקצועות האלה, הם לא יוכלו להיות שם. זה לא פוליטי. זה לא החלטה פוליטית. זה קיום הקואליציה ולא קיום החינוך. לא, אני חושב שכולם פה בשולחן הזה, אני חושב שבנושא הזה כולנו מאוחדים בזה, שהיינו רוצים לראות את החרדים משתלבים בישראליות לרבדיה השונים. איך יעשו את זה בלי לימודי ליבה? עכשיו יש פה שתי אפשרויות. יש את הדרך הכוחנית שיאיר לפיד הציע, שהיא נכשלה, ויש את המציאות. ואני אומר לכם באמת... בנט היה באותה ממשלה ותמך בזה. קיטר, תן לי משפט אחד. נדבר. מדי פעם יש שאלות בעיניים. בסדר גמור, בסדר גמור. אני לא יודע מה בנט אמר מתי מה, אני יודע שהיום התפרסם נתון שהמספר החרדים שלומדים היום במוסדות אקדמיים הוא פי שבעה ממה שהיה לפני שנתיים שלוש. זאת אומרת, אם תפתרו את העיניים, גם המתגייסים. החרדים יש להם פוסט טראומה מהשואה, והם כל הזמן פוחדים שיקחו אותם לחילול השם וכו' וכו' וכו'. תרפו, ואנשים הם רוצים להשתלב, מתחוללת באמת שם המהפכה. אני נגד כפייה, אני בעד לחבק אותם ולאפשר לנו לבוא אלינו מתוך דיאלוג טוב, וזה מה שקורה. ועכשיו לפרשננו הפוליטי. אז מדובר במהלך אחד שתכליתו משותפת גם לחרדים וגם לבנימין נתניהו. בואו נמחק את יאיר לפיד בספר החוקים של מדינת ישראל, מחקנו כבר את השוויון בנטל, מחקנו עכשיו את לימודי הליבה, עומדים למחוק את חוק התאגיד השידור הציבורי או לנסות לעשות בו כל מיני דברים, גם שם היו מעורבים ארדן ולפיד. לגמרי. בואו נמחק את יאיר לפיד החלוטין, זה משרת את החרדים, זה בוודאי משרת את בנימין נתניהו. הסיבה? בוודאי שזאת הסיבה. זאת אומרת, אם לפיד לדעתך, לא המחוקק את זה מישהו אחר. האם אתה חושב שבנימין נתניהו, מה ההבדל בין בנימין נתניהו 2013, שרצה להקים ממשלה אזרחית, ורצה לעשות חוקים כנגד, רצה בעצם להביא את החרדים, בדיוק כמו ב-2003, הרי ב-2003 גם אז הוא קיצץ את קצבאות הילדים כדי להוציא את החרדים לעבודה. מה קרה? 2013, 2003, ועכשיו 2016. סך הכל קוניונקטורה פוליטית שבנימין נתניהו, קוניונקטורה פוליטית, זה לא תפיסתו האמיתית של בנימין נתניהו. נתניהו הוא אדם שבדעותיו הרבה יותר קרוב ללפיד. אני יכול לומר שבשלהי 2012 נמאס לו אז מהשותפות עם החרדים ורצה בקואליציה אחרת. אבל מה לעשות? מה אתה אומר על הנושא עצמו? אני... עזוב נתניהו, עצם העניין. לצורך העניין, אני לא אמור להביע את עמדתי שלי. אני באופן עקרוני חושב שהיה חיוני שהדבר הזה ייכנס כלימודי ליבה כלליים, כי אם אנחנו מחליטים שאלה הדברים החשובים שצריכים ללמוד אותם, אז כולם צריכים ללמוד אותם. אבל זה הולך גם לצד השני. אני רוצה לתת לך דוגמה לאן הדבר הזה הולך. אני עשיתי דיון לגבי הנושא של ארנונה במוסדות חרדים. תקשיב טוב, נפגשתי כאן עם איזשהו אדמו מנטורי קרתא. תראה מה הם עושים. לא מספיק שהם לא נותנים כסף, לא נותנים תקציבים. הם הגדירו את החיידר שלו כעסק וגובים ממנו ארנונה על עסק. תבין טוב איזה אבסורד. אז יש דברים לא טובים, צריך לתקן. מה שאני רוצה לומר, ליבה זה לא דבר רע. לא, אני אומר, בוודאי שזה לא דבר רע. אני רק אומר, אני מתחבר למה ששימון אמר. הדברים האלה הולכים רק בטוב. תראה, גיוס החרדים, ככל שאנחנו מדבר על זה יותר, יתגייסו פחות. בסופו של עניין, צריך להבין, צריך לחבר
לחבק אותם, לאפשר להם את האטמוספירה. קורית שם באמת מהפכה אמיתית, יש שם משהו שקורה. תודה, קורה משהו. תודה. לא הכל זה נתניהו, צריך להבין. תודה, אנחנו לקריאה השלישית. מי שהתביעה בחרה להביא זה ממפה שנזף על ניהול האירוע, מגד שבסופו של דבר לא שומע אותו ולא היה באירוע, ומחת. שאר המפקדים שהגיעו ובגלל זה התביעה קיצצה את ידי העדים והחליטה להביא מתוך 77 בכתב האישום רק 22, היו לטובת החייל. נחמן, זה כבר מזמן לא משפט צבאי נקי. לא, זה משפט בעל השלכות ציבוריות משמעותיות. יש פה שאלה מוסרית ממדרגה ראשונה. האם המעשה של החייל היה תקין, או שזה סוג של פעולה שדגל שחור מתנופף מעליה? גם אם כרוך בה רק אדם אחד, ולא כמו שקרה בכפר קאסם ב-56. החייל כבר העיד והאשים את כולם, מהמ"פ והשר הביטחון לשעבר. אני חושב שצה"ל נהג כהלכה בכך שהוא גם ניהל את החקירה וגם הגיע למשפט והעביר את זה לאינסטנציה משפטית. אני חושב שהצבא נהג נכון. האשמות, וכאן הנקודה מאוד חשובה, כלפי הרמטכ"ל וכלפי שר הביטחון שהם לא מגבים את חיילי צה"ל, הן מצוצות מן האצבע. הם מגבים ומגבים ומגבים. אבל אם חייל סטה, בית המשפט יחליט, או אם פעולה מסוימת נעשתה שלא כדין, תפקידו של הצבא למצות את ההליכים עד תומם, וכך נעשה במקרה הזה. יכול להיות דוד אמסלם שבעקבות הפרשה הזאת יש לנו שר ביטחון אחר, שזה מה שהתחיל את כל העניין, ליברמן במקום יעלון? קודם כל, בוודאי זה לא בגלל הנושא הזה. זה הציף משהו. לא, לא, רבותיי, יש פה איזה מין, איזה אגדה, שכל איזה נושא זה מישהו, בגלל מישהו כזה או אחר, עוד מעט יספרו שגם החייל ירה על המחבל הזה. צריך להבין, תראו, אני חושב שהצבא שגע פה בסיפור הזה, לאן הוא לקח את הנושא. גם אם החייל שגע, צריך להבין באיזה תנאים הוא נמצא. יש שם תנאי לחימה, זה חייל צעיר ששלחו אותו שם, יש שם פיגועים חמורים מאוד. דרך אגב, אני קראתי בעיתון שגם הוא שמע שהייתה שם איזו ידיעה מודיעינית שהולך להיות שם פיגוע. זה מה שאמר בעדות, אף אחד אחר לא אמר את זה. אני מכיר את חברון. זה לא פשוט להסתובב שם גם בלי הידיעה הזאת. זה חייל שנמצא תחת לחימה, גם אם הוא שגע בוודאי לא צריך לקרוא לו ככה ולא להעמיד אותו למשפט על איזה עבודת הריגה, יכלו לסגור את זה באיזה דין משמעתי כזה או קטן. אבל הייתה פה הריגה? תראה, אני מסביר, בצבא היו כל מיני הריגות כאלה ואחות גם של קצינים בכירים בצבא. ואמרתי לו, שנייה דקה, ואני חושב שכאן חידדו את זה למקום הלא נכון, לקחו את זה למקום הנכון, היה צריך להשאיר את זה בקטע המקומי ולסגור את זה שם. זה מה שאתה חושב גם, ריקלין? כן, אני רוצה להזכיר לכם את הסיפור באנגליה, שחייל ירה בדם קר בשבוי שהיה כפות, וכל אנגליה התגייסה לעזור לחייל הזה. אני לא יכול לראות את המשפט הזה, בעיניי זה חרפה, המשפט הזה זה הפקרה של חייל, שגע, טעה, תפתרו את זה בתוך הצבא פנימה, אל תוציאו את דיבת הארץ רע. יש בית דין צבאי. בשל מה היו צריכים קצינים בכירים ושר הביטחון שעה אחרי אירוע לספר לנו שחייל טעה, איך הם ידעו? תבדקו את זה. היו אחרים שם לא רוצים שיחזרו מקרים כאלה. נחמן, באמת, אחרת אם שר הביטחון לא יוצא שעה כזה, ואני לא חושב כמו חבר דודי, אני חושב ששר הביטחון הלך הביתה הרבה בגלל שהוא איבד את הקשר שלו עם המציאות בתגובה למה שהיה עם החייל הזה. יכל להמתין. חבר'ה, אני מקשיב לכם, תנו לי שתיים שתי משפטים. יכלו להגיד, אנחנו בודקים את זה, וככה צריך להיות. אנחנו לא בעד לראות באנשים חפים ששוכבים מנוטרלים. לא נעשה, תוך שעה, ברור. תעשו את זה בתוך הצבא, תחליטו מה שאתם רוצים. מה שעושים עכשיו יום יום ושעה שעה, זה לרצות את עיתון הארץ, זה להראות כמה אנחנו רואים, ולפגוע בכושר ההרתעה, זה עיתון הארץ, זה השמאל הקיצוני והמטורלל שהשתלט פה על השיח. הרמטכ"ל הוא שמאל קיצוני. תעקוב אחרי, תסתכל אחי מי, תקשיב, תעקוב אחרי מבוגי יעלון, לא דיברתי על הרמטכ"ל, אסור לצאת נגד קציני הצבא שלנו, אני אומר שבוגי יעלון, תסתכל לכם מי הוא עוקב בטוויטר, ותסתכל מי אנשי ההתייחסות שלו. כן, הוא רצה לרצות אותם. נכון, ועכשיו יש לכם קמפיין. לא הכל תקשורת במקרה הזה. לא הכל תקשורת. במקרה הזה אני חושב שאנחנו גם רואים את ההתבטאויות של שר הביטחון,
אביגדור ליברמן היום בבקום, והוא אמר שאת הנושא הזה צריך לסגור בבית הדין הצבאי. אחרי שהוא הלך לבית הדין לתמוך בחייל, כחייל באופוזיציה, שהוא היה עד אופוזיציה, פתאום עכשיו הוא כבר מקבל, ואני לא חושב שדעותיו הפוליטיות השתנו, והוא פתאום הפך להיות מנהיג השמאל, דווקא הוא אשם כמנהיג השמאל על ידי נתניהו כשהיה באופוזיציה, אבל לא משנה. אני חושב שבהיבט הזה זה לא הכל תקשורת, ולא הכל זה התייחסות לעיתונאים ומה שהם חושבים, אלא דווקא אני שמעתי היום ניתוח מאוד מעניין מה הדבר הזה עושה מבחינת היכולת של הפלסטינים לקחת את הסיפור הזה ולהוליך אותו החוצה לבית הדין הבינלאומי כנגד ישראל. זאת אומרת, הדבר הזה אמר את זה עם הנוטוריה פרופסור אימנואל גרוס. הוא נתן על זה את חוות הדעת שלו שהמשפט הזה בעצם מאפשר לישראל להראות שהיא בודקת את עצמה. יפה מאוד. תודה רבה. נכון, וזה גם היה באירועים אחרים. בגלל זה כל ההתחסדות, זה מה שאני לא סובל. כל ההתחסדות והצביעות בגלל אומות העולם. זה לא התחסדות, זה בשביל להיות חלק מהקהילה הבינלאומית. חלק מהקהילה הבינלאומית. אני אסביר לך, כשאתה לא מכבד את עצמך, אף אחד לא מכבד אותך. החיילים שלנו, תבינו טוב, אני בקשר עם חיילים שמשרתים שם. חבר'ה, הם מבוהלים, הם לא מבינים מה הם... תן, אל תפריע. כשיהיה חרם, בבקשה, מה נעשה? תבין. תתן לו להשלים. אני אומר, תקשיב, אנחנו צריכים לשמור על חיילינו לגבות אותם. תראה, תבין טוב, מדובר על סמל. תבין טוב מי בלעיד, עוד מעט הרמטכ"ל יבוא, תבין עוד מעט הרמטכ"ל יבוא, הזוי. תודה רבה, אנחנו לקריאה האישית עכשיו. רקובסקי, אתה ראשון. אני רוצה לדבר על לימודי הליבה בהקשר של מה שדיברנו קודם. כאשר אנחנו באים וטובעים להכיל ללימודים כלליים, מדעיים, אנגלית, מתמטיקה, בחינוך החרדי, אנחנו צריכים לבדוק מה קורה גם בחינוך הממלכתי. וכאשר אני, בוגר החינוך הממלכתי, נתקל בפעם הראשונה בדף גמרא בלימודי עם ישראל באוניברסיטת תל אביב, וזאת הפעם הראשונה שאני נתקל בעמוד דף גמרא לצורך לימוד, זאת שערוריה שמערכת החינוך הישראלית לא יכולה... אתה רוצה לימודי ליבה של גמרא. אני חושב שכאשר לימודי הליבה... איזה נהרה על פניו. כאשר לימודי הליבה... לא, זה לא כאשר לימודי הליבה של החינוך הממלכתי יכללו בתוכם גם יסודות של הקורפוס הגאוני של לימודי היהדות של התורה שבעל פה, אז נוכל לבוא אל הציבור החרדי ולטבוע החלת לימודים כלליים גם בחינוך החרדי. רגע, רק קוריוז, אתם יודעים מה המדינה שלומדים הכי הרבה גמרא בעולם? דרום קוריאה. יפה מאוד, דרום קוריאה, לא ישראל. אז אם בדרום קוריאה לומדים, אני עשיתי את לימודי הליבה. שגם בתל אביב. צפון קוריאה, תל אביב. לא, לא, דרום קוריאה. ריקלין. קשה לו, נחמן שי שמע גמרא. אני למדתי גמרא ולמדתי תלמוד, ואני מכבד מאוד את הנושאים של היהדות, ואני גם שמעתי את קרקובסקי מדבר על זה ברדיו, וזה בסדר גמור, וזה לא אחד במקום השני, זה אחד לצד עד השני. אני רוצה לדבר על חוק הגננת, החוק שמציעים שגננות יתחילו להיות פה אחריות כשילדים שולחים את הילדים שלהם לגן. בעצם שוב יש פה עוד דבר שמוציא את האחריות ההורית מההורה לגננת. ואני חושב שצריך לחשוב על זה שוב, כי ההורים הם אלה שאחראים. הגננת לא תתחיל לראות מעט לבדוק גם אם שכחת את זה. בשבע בבוקר, טלפונים. כן, טלפונים, היא לא הייתה בדיוק היום בגן, היא כן הייתה. אני יכול לעשות מחווה דומה למה שהוא עשה לי? בבקשה. כל הכבוד. שמע, אתם הורסים את התוכנית. אין מה לעשות. חבר'ה, שלושת השבועות, אהבת חינם. תודה רבה, דוד אמסלם. אני רוצה לדבר דווקא על סוגיה שאולי רוב הציבור לא מכיר אותה, סוגיית הבולענים. אני עשיתי שלושה דיונים בנושא. וכל, נפערים היום כל שנה. הבולענים בים המלח. כן, כן, כ-500-600, אבל אני לא בא לשם. אני בא שם שני יישובים. אף אחד לא מטפל בהם, כאילו הם לא קיימים. איך אמרתי, אם היה, אם הם היו... אתה משני היישובים, דודו. איזה, אין גדי ו... ומצפה שלהם. כן. עכשיו, אני בטוח, כשהם היו כלכליים מאוד והתפתחו, אז יחידות מס הכנסה, ביטוח לאומי ומע"מ... היו שם. נסו לשם לבדוק בדיוק. היום אף אחד לא מדבר. רק אז זה מטפס גם למעלה? כי בינתיים שינו שם את הכביש, על נחל הרוגות. כרגע, כל ענפי הפרנסה שלהם נפגעו. והמדינה, כאילו הם מאו, משאירה אותם ככה. למה הם לא מדברים מילה? חשוב מאוד לעזור. רק שלושה נושאים, ספר לך, אני לא רוצה לספר לכם. כל משרד לא מספר לי שזה לא הוא, זה הוא והוא. ברור, אבל עוד משפט אחד, כל אזור ים המלח, אחרי סוף שבוע שם, נורא מוזנח. חברים, זמננו מתקצר, נחמן. אני רוצה לספר פה גם שהשבוע הכנסת מציינת את יום האזרחים הוותיקים, אזרחים אזרחיות. יש לנו 900 אלף אזרחים ואזרחיות ותיקים במדינת ישראל. זה הסקטור שגדל הכי מהר במדינה, ועדיין ישראל לא עיכלה בכלל שיש לה קבוצה כל כך גדולה של אזרחים שהגיעו לגיל
פרישה, לא ארוחה לטפל בהם, לא בבריאות שלהם, לא בפכנסה או בתעסוקה שלהם, לא בסביבה החברתית שלהם, בשום דבר. גילה גמליאל, שהיא שרה צעירה בתחום ובכלל, אני צריך לכבד אותה. היא, נכון, אני אומר, היא קלטה מהר מאוד את העניין, היא עושה דברים טובים, אני מודה לה על כך, אבל אני אומר, זה צריך להיות מקום מאוד גבוה בסדר העדיפויות של מדינת ישראל. אם אנחנו באווירה של שבחים, גם הקריאה האישית שלי תהיה שבח לוועדת העבודה והרווחה שהעבירה השבוע חוק לקלוט במשרדי ממשלה 5% של בעלי מוגבלויות. אני חושב שזה תפקידה של חברה, זה תפקידה של ממשלה, ואני מקווה שגם גופים פרטיים יעתיקו את הגופים הממשלתיים ויקלטו את החלשים, את המוגבלים. הם עושים עבודה מצוינת במקומות שהם קיימים, וצריך לעשות את זה, ויפה שעה אחת קודם. עד כאן קריאה אישית, עד כאן קריאה שלישית. שלום, שלום. תודה רבה לכם.